יש לו תואר ראשון בפסיכולוגיה, תואר שני לוגיסטיקה למנהלים, הוא עבד חמש שנים בכספים, אלביט מערכות, 7 שנים בדיגיטל, והוא נשוי פלוס 2. ניר, יש לך 7 דקות, בבקשה. נעים. אוקיי, ככה. בזמן הקצר שהתארחתי פה עכשיו, לא, בוא נעשה הפך. אני לוקח את מה שאני עושה בדיגיטל, ואני אראה לכם בקצרה את מה שהרבה אנשים נופלים בו, וזה העמוד העסקי שלהם, חוץ מלימור, כבר בדקתי את שלך לפני 2 דקות, והוא נראה אחלה. מתוך 7 אנשים, 8 אנשים, ונעתי, טוב, 8 אנשים, לכולם פה יש, כמעט כולם יש עמודים עסקיים, לרוני אין, לאמי אין, ולמאיר אין, לא מצאתי. לכולנו יש את העמוד העסקי שלנו, ובגדול העמוד העסקי שלנו הוא כביכול המקום של העסק שלנו, שירו שיש לנו עסק שעובד, שפעיל, וגם אם אנחנו רוצים לרשום משהו, אז קל מאוד לרשום את זה שם, מאשר ללכת ולעדכן את האתר שלנו, למי שיש אתר. עכשיו, אנחנו הרבה פעמים נופלים בעמוד העסקי שאנחנו א', לא מתחזקים אותו, ב', שמים שם פרטים שהם לא נכונים, אתם לא רואים שאני עושה עם פרטים עם האצבעות, אבל אני סופר עם האצבעות, 2, חסרים לנו פרטים שם שאנשים יוכלו ליצור אותנו קשר, למשל, שרון אצלך אין טלפון, ואהובה אצלך, האתר של ביז מייק ביז הוא לא פעיל. עכשיו, בדיוק, אבל הוא מופיע לך בעמוד, אז אם אנשים רוצים להגיע לאתר שלך, הם מגיעים לעמוד שלא קיים, ואז בעצם הם הולכים לאיבוד, וסברים איך שהם מתייאשים. לימור, החמאתי לך פעם אחת, אבל קחי את זה הלאה, כאילו, אחלה דברים יש שם, בסרטונים, וגם דרך ליצור קשר. אז אני אראה לכם בקצרה ממש איך פותחים עמוד וכמה זה קל. באיזשהו שלב אני אעבור לשתף את המסך שלי, אם תראו דברים שאתם לא אמורים לראות, אז תשמרו את זה אצלכם. אם יש לכם שאלות, אני לא אראה אתכם, אז תעברו מבחינתי, נופר אין בעיה, תצאו ממיוט ותשאלו שאלות. אני שוב אומר, העמוד העסקי הוא נכס שלכם והוא חינמי, ואתם יכולים לרשום שם ולהתקן אותו כל הזמן. על הפעילות שלכם, אם זה רוני, על מנעול חדש שרכשת, שירות חדש שאתה מספק, מאיר, על מקרים שעשית, שרון, מהרחבה של לפני שעה, את יכולה גם לרשום את הדברים האלה שם, על מקרים שהיית, כמובן, בלי שמות, כי זה חסוי ולא נעים, אבל כן לשתף וכן לדברים שעשיתם, אנשים נחשפים לזה גם, יותר מזה גם, פוסטים שאתם כותבים, עולים כשאנשים מחפשים מילים מסוימות בפייסבוק, אז שווה גם על זה. כמה זמן נשאר לי נופר? טוב, אני אתחיל לרוץ. אני משתף את המסך, תרגישו חופשי לשאול... 4.5 דקות. יפה. אז תרגישו... תודה, תרגישו חופשי לשאול אותי שאלות בעוד רגע. כן, ניקח. בואו נפתח עמוד חדש. וברוך הבא לפייסבוק שלי. ניר, אנחנו רואים את הוואטסאפ. שלום לוואטסאפ של ניר, והוא יורד, אז אני מחליף רגע את השארינג, וניקח את זה. נו, רואים את הוואטסאפ? רואים עכשיו? כן. מעולה. איך פותחים עמוד? נבוא לפה, פשוט, אני קצת מתקתק את זה, ולא משנה, אני אכנס לעמוד הזה. לא, אתם יודעים, בואו נעשה את זה. Create a page, הכי קל. Create a page, ואני נכנס לפה, business or brand, אנחנו הולכים לביזנס, כי אנחנו עסקים. אני אקרא לזה, אל תדאגו, אני אמחק את זה אחר כך, בסדר? עסקים ברשת, לא משנה, ונבחר לו קטגוריה. ברגע שאני אתן לו עוד אחת... ניר, יש מוזיקה חזקה ולא שומעים אותך עוד פעם. זה לא אני. המוזיקה לא ממני. קטגוריה, אני אקח לו למשל סתם, ריטל קמפיין, יש פה המון המון קטגוריות, ברגע שאתם שימו עוד אחת, זה פשוט משפיע לך פה על הכל, אני אקח את זה, סתם כדי שיהיה לי, ואני פותח עמוד, למעשה העמוד שלי ברגע זה, כן, טוב, נחכה. אוקיי, העמוד שלי נפתח, תמונת פרופיל. אני אדלג על זה, בגדול תמונת הפרופיל זו תמונה הקטנה שמופיעה לכם שם, אתם יכולים לשים שם לוגו או תמונה שלכם, מה שכביכול משקף את העסק שלכם, כי העמוד העסקי, חשוב שתעשו הפרדה, הוא נטו עסקי.
אוקיי, אני אעשה פה סקיפ, כי אני לא עכשיו אקח איזה תמונה. הקאבר, עדיף שהקאבר יהיה משהו, לא סתם תמונה שלכם, אלא תמונה שמאתרת את העסק שלכם, או נותנת את האווירה של העסק שלכם. אם זה בניית אתרים, אז תראו איזה משהו שהכנתם, משהו שלכם. אם זה צורה מסוימת של אימון, רוגע, נחת, אז משהו ששדר את הרגשה הזאת. והעמוד שלי, תסתכלו עכשיו, הנה עמוד שקיים. עכשיו תראו. פייג' אינפו, זה בעצם המידע של העסק שלכם, דסקריפשן. מה שרלוונטי לעסק שלכם, הגיוני שאצלכם זה יהיה בעברית או לא משנה, טלפון, קידומת של ישראל כמובן, אתר, אם יש, אם אין, מסמנים שאין, אין טעם לשים אתר שלא קיים, זה סתם בשביל בזבוז, כתובת, אפשר לשים, אפשר בלי. עוד דקה וחצי יש. וואה, אני רץ. שוט פעילות, אפשר לשים always open, האמת שזה פחות רלוונטי, אלא אם כן אתם עסק פיזי, שמקבל לקוחות כמו חנות, ואז כדאי לכם לשים את השעות שלכם. וכל השאר בינתיים לא רלוונטי, סיימתי עם זה, ואני רץ, אני רץ, אני רץ. About, תסתכלו פה. About הזה חשוב. עכשיו, יש פה, מעבר לדברים שראינו מקודם פה, יש לכם את השם שלכם. זה כאילו הכינוי של העמוד, תשימו כינוי שיהיה רלוונטי. למשל, אצל שרון, סליחה שאני לוקח אותך שוב, אבל אני לא חושב שיש לה שם כינוי. כן, יש לך הגדרה של קואוצ'ר, של מאמן, אבל תשימי לב שאם מישהו מגיע לך לעמוד, עד שהוא לא רואה את ההגדרה שלך, הוא לא יודע בעצם מה את עושה. כי לא, זה מופיע שם תת מודע, אבל לא מופיע שאת מאמנת לפי זה. טלפון, מייל, אתר, פרטים של העסק, סטארט דייט זה מתי העסק הוקם, שאנשים ידעו שאתם עסק שפעיל כבר כמה שנים. About, תרשמו על העסק שלכם דברים רלוונטיים, יש לכם פה מספיק מקום. מניוז, אם אתם לא משנה, אתם לא, אנחנו לא מסעדה, אין פה מישהו שמסעדה, סטורי. סטורי של העמוד, זה לא הסטורי הזה שרואים בתמונות. מי אתם, מה אתם, תרשמו פה הכל, תעשו תמונה, אם אנשים ייכנסו לכאן, שגם יקבלו את האופי שלכם. אני אמשיך, וואו, וכפתור יצירת קשר. ליצור איתכם קשר, טלפון, להשאיר לכם הודעה, לשלוח לכם אימייל, הכל אפשר מהכפתור הזה. אני לא ממליץ על טלפון, אני כן ממליץ על הודעה או אימייל. נגמר לי הזמן, נכון? בהחלט. מקווה שצלחתי בקצרה, בקצרה, להראות לכם כמה זה קל לפתוח את העמוד שלכם, וגם כמה טיפים על כן לתחזק אותו. אם יש לכם שאלות, יש לכם את הפרטים שלי. עצרתי. תודה רבה, ניר. בהחלט חשוב שכל הפרטים יופיעו, ומה שלא צריך להופיע, שלא יופיע, מסכימה בהחלט. אז אנחנו...